שלום לכולם, שמי אייל ריץ', אני מורה לתיאוריה מוזיקלית ב-BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה, ואני כאן אדבר איתכם על אקורדים בסיסיים. כלומר, אקורדים זה דבר בסיסי שאנחנו עובדים איתו, והוא רלוונטי לכל הסגנונות של מוזיקה מערבית. כלומר, ממוזיקה קלאסית עד הטרק הכי חדשני של ימינו. עכשיו, במספר שלבים אני אחלק את זה, והראשון יהיה בעצם הכרת המקלדת. כשאנחנו מדברים על מקלדת, ממה היא בנויה? אנחנו למעשה מדברים על תו דו עד סי, שמכיל בתוכו שבעה צלילים לבנים וחמישה שחורים, והתבנית הזו חוזרת מספר פעמים, מה שנקרא אוקטבות. פה יש לנו ארבע אוקטבות, בפסנתר יש שבע, קצת יותר משבע אוקטבות, יש מקלדות עם שתיים, חמש, לא רלוונטי כרגע, כי אנחנו צריכים אחת. מהבחינה הזו, יש לנו 12 צלילים. דו, רה, מי, פה, סול, סי, כולנו מכירים. השאלה היא איך אנחנו מגדירים את השחורים. יחידות המידה של הגובה הן נקראות חצאי טונים. לדוגמה, בין דו לרה יש טון שלם. בין רה למי יש טון. בין מי לפה יש חצי טון. למה בין דו לרה יש טון, ולמה בין מי לפה יש חצי טון? כיוון שיש ביניהם שחור. כלומר, בין דו לשחור מעליו יש גם חצי טון. כלומר, עלייה של חצאי טונים לאורך האוקטבה זה... אז איך אנחנו קוראים לשחורים? לזה אני יכול לקרוא דו דיאז. מה זה דיאז? דיאז זה סימן שמעלה את התו בחצי טון. לחילופין, אני יכול לקרוא גם לאותו תו רה במול. כלומר, לקחנו את רה והורדנו חצי טון. זה השחורים שקוראים להם יחסית ללבנים. באנגלית יש להם גם שמות לתווים. זה כבר פועל כמו התווים עצמם, רק הפעם מתחילים במקום מדו, דו, סי, לה. לה עד לה. לה באנגלית זה A. והכל אותו דבר. יש לנו נאמר A, ואני רוצה A D S, זה זה. A במול, זה זה. אותו דבר. דו רמי פסול הסי דו, או באנגלית, C D E F G A B. זה ההתחלה שלנו. מקווה שתעברו עכשיו לשלב הבא.